שלום וברכה, אנחנו נמצאים כאן בציון הקדוש של רבי שמעון בר יוחאי ואנחנו מחזיקים את הספר ספר דצניותא. זה ספר של 5 פרקים בסך הכל, זה כל הספרון, זה 5 פרקים, לוקח 25 דקות לקרוא את זה, כל פרק בערך 5 דקות. ואני אגיד לכם, ממעלת הספר דצניותא, מכיוון שרבי שמעון בר יוחאי היה מנשמת משה רבנו עליו השלום, אז הוא כתב ותמצאת את כל התורה מהחמישה חומשי תורה, ומכל הזוהר הקדוש ותיקוני הזוהר, הוא תמצאת את הכל לספר אחד, ספר של סודות גדולים, שזה נקרא ספרה דצניותא. ויש לו כל כך הרבה עוצמה, זה נקרא הספר הקטן ביותר שיש בעולם, עם העוצמה הגדולה ביותר שיש בעולם. אפילו הגאון מווילנה אומר שכל מילה ש... שווה בספר דצניותא, כל מילה שאתה אומר, או את אומרת, גם לנשים זה אפשרי כמובן, כל מילה שאתם אומרים, היא נחשבת כמו 10 דפים בזוהר הקדוש. 10 דפים בזוהר הקדוש. דבר נוסף, הארי ז"ל אומר, וגם האחידה אומר, שאפילו אם אתה לא מבין, וטועה, ומדלג, עדיין זה נחשב לימוד גדול וחשוב ביותר בשמיים. לכן כל אחד ואחת יקבלו על עצמם בלי נדר, לקרוא לפחות פרק אחד ביום, אם אפשר 5 פרקים, עוד יותר טוב. ואחרי 40 יום, אני מבטיח לכם בשם רבי שמעון בר יוחאי, אתם תראו ישועות, ואחרי 40 יום תבקשו מבורא עולם שירחם עליכם, ושבזכות רבי שמעון בר יוחאי, שזכותו תגן עלינו, ובזכות הספר דצניותא שקראתם, תבקשו דבר אחד, מה שאתם רוצים מבורא עולם. ובעזרת השם, כל מי שרוצה יכול לקבל את הספר הזה אצלנו, בארגון אהבת הרשב"י, טלפון 052-544-0029, 544-0059. אז בעזרת השם, גם מי שרוצה להשתתף בהדפסה של זה, יכול לתת את הכסף ישירות, כל אחד כזה עולה בערך 60 אגורות, כל אחד, גם אפשר לעשות את זה עם הקדשה, עם שמות, לזיווג הגון, לעילוי נשמת, לרפואה שלמה, לשלום בית, לפרנסה, לכל דבר. שהשם ימלא כל משלות ליבנו לטובה לעבודו יתברך. ומשה רבנו אמר לרבי שמעון שבזכות הספר הזוהר הקדוש, עם ישראל יצא מגלות לגאולה ברחמים. וזה מה שאנחנו רוצים, ברחמים. בלי איומים שיאיימו עלינו, ובלי בעיות, ובלי גירושים, ועם שלום בית, ועם שמחה, ופרנסה בשפע, ובלי תאונות.